ועשה, ובזבוז הנעיקת כסה הקשיב ובעשה. צדיק בכל דרכו ועצור תומי מרך אפיים ומולה רחמים. חמויל לו וחוסנו הלא בוי סובונים כלכו דוינה סליחו יסבור רחמים. צדיקתו אדוינוי לאומיס ולאחייס אשר ביותכו בקדוין כל רוחוי. חלילו לכו זכרויננו למחויס ויהיונו עינךו ברחמים עלינו פקוחויס. כי לכו דוין הרחמים והסליחויס. אודו מן בן שונו יהיה או 1000 שנים יחיה. מה יסרונו כלא יהיה ברוך דיונו אמס מימיס ומחיה. ברוך הוא כי אמס דינו משוטט הכל בעינו ומשלם לאודום חשבונו ודינו והכל לשמו הוידויו יתנו. יודענו אדוני כי צדק משפטך תצדק בדוברך וסיסקה בשופטך ואין לערער אחר מידס שופטך. צדיקתו אדוני ויושר משפטך. דיון אמס שופט צדק ואמס ברוך דיונו אמס שכל משפטו צדק ואמס. נפש כל חי ביודך צדק מולו ימינך ויודך. רחם על ביתס צוין יודך וסיימר למלוך הרף יודך. גדול הועיצו ורב הועליליו אשר עינך פקוחויס על כל דרכי בני אדום. לא סייס לאיש כדרכו וכפרי מעלולו. להגיד כי יושר אדוני צור לי ולא לא סבוי. אדוני נוסן ואדוני לא כוח ישעים אדוני מבוירו. והוא רחום יכפר ובוין ולא ישחיס וירבו לו שיבה פוי ולא יועיר כל חמוסוי. יזכר שמי רבו יעמדו עושה לזכר וישראל לעשות יעשו לחי עומר וקראת לשלם משחק ימח כשבריחו ומחוסי ביקורי יעצמח בקוני וקראת בשיחי יחד ומחד ולחי לכל דייס ישראל הכל הזמן קרב יברו אמן יהי שמי רבו מברך חנה פרומד, בת החוגר הרב אפרים, בשם החברה קדישה, בשם המשפחה, הקרובים, הידידים והמלווים, אנו מבקשים ממך סליחה ומחילה. שמא חס וחלילה פגענו בכבודך, הן בטהרה, בנשיאת המיטה ובתיקון הקבר, אנא סלחי לנו כי אין זו אלא שגגה. החברה קדישה נהגה איתך כמנהגי ירושלים, עיר הקודש. הנה מליצת יושר עבור משפחתך, קרובייך וידידייך ועבור כל כלל ישראל בכל תפוצות ישראל. וייתן השם ויבוא לו המוגס לו נצח ומוכו השם אלוהיקים דימו מעל כל פונים ובוא לציון גואל במהירו ביומנו. לכי בשולוי וסלנוכי בשולוי וסלחי לגוירו לך לקיץ וימין. כשנצא מחוץ לחלקה נעשה 2 שורות גברים לניחום אבלים לבנים. אחרי זה